תקשיב, אילן, אתה לא מבין, שומע? ארגנתי לך שיר, אחי, סבמבה בגרסת הברולסטארס, אתה מקשיב? אוקיי, יובל, האם זה מוציא אגדי באמת? מוציא אגדי, תסמוך עליי! יאללה, שיר אחי, בכבוד. יובל דורה בגרסת NNN כמו במבה של ברול סטארס. אקשן! דבר ראשון פותחים המון כוכבים, בברולסטארס לא רצים על כוכבים, טוק טוק טוק, סבבה, כך לא עודנים, את המזל לא מאדים, לא חרטה בכוכב זה מתנצח, יואו תראו איך זה פותח, אז לוחצים על מסכים ומוסיפים קצת שווים בלי מעיפים, כל חרטה שום כוכב, לא במבה, בוא, לאבא אגדי, סבבה של כהן! טוב אחי, בוא נראה מצא אגדי. וואו, אחי, יצא אגדי עוד! אגדי הלא ספין! עוד יצא אגדי אחי, לא מאמין. עוד אחי, יצא אגדי אחי. אחי, מה הסיכוי? אחי, יצא אגדי עוד. אחי, זה אגדי אורגינל? אגדי. אגדי אורגינל! טוב. היידה אגדי, אחי, אגדי! היידה! אני בהלם, אחי. הנה הוא ביי, רואה. צ'אט. אין אוטומטיקה! נראה לי אוהד מת כאילו עכשיו, נראה לי עכשיו לקבל מכות, כאילו. צלמו. חברים, עידן, כולם קליפ. אל תגיד במצלמה, עידן. אחי, מה עשית עכשיו, בעלה? אחי, זה לא בכוונה, אחי, באימא שלך. למה אתה לא תסגור את יפה? המצלמה, עידן. ככה, ובאמת היד שלך רופסת, כי לא התאמנת. הוא עוד יורד עליו, אחי, מלא. אני בהלם, אחי. אחי, הוא פתח לי את הכוכב עכשיו. מול העיניים, אחי. הוא פתח לי את הכוכב אגדי מול העיניים עכשיו. קיבל שממה. זה יום שכולם חיכו לו. אחי, אתה פתח לי את הכוכב אגדי מול זה היה העיניים. בשבילכם! זה היה אחי, אני בשבילכם! לא מאמין. זה לא אוטומטיקו. אין אוטומטיקו! אחי, זה לא מצחיק. זה אחי, מצחיק. באמא שלי שזה היה... אחי, אתה פתחת לי את הכוכב אבל זה לא אגדי. בכוונה. אחי, רצית לי אוטומטיקו! אתה מסתלבט, אחי? אחי, לא יצא אחי, בכלל. לפחות יצא אל תקבל פרימו. מה מגיע לך, אחי. שממה. תקבל מה מגיע לך. מה זה מה מגיע? אין מה לעשות, צריך לסגור.